בצורה דרמטית, שידר רמי וייץ. בעולם לא היו למכבי נתניה כל כך הרבה אוהדים כפי שיש לה היום. כל מי שלובש ירוק או אדום באצטדיון הזה ידרבן את הנתנייתים מול שאיפות הפסגה של מכבי תל אביב והצהובים בשער 11. אין מקום להכניס סיכה ביציעים של בלומפילד, ובחוץ מוכרים כרטיסים בשוק השחור במאות שקלים. שריקה של דני קורן ומכבי תל אביב עם כדור הפתיחה. זהו נמני. כדור של שלח. עכשיו ברומר. אין שום לחץ משחקנים מכבי נתניה עד קו האמצע. הם מחכים לשחקנים מכבי תל אביב סמוך מאוד לרחבה. והנה הכניסה של קלינגר. ההזדמנות עכשיו של דריקס. דריקס יכול להפקיע. דריקס מתמהמה, הזוהר. והגנת מכבי נתניה מרחיקה. דריקס היה צריך להגיע למצב של בעיטה כאשר הכדור נחת לרגליו. הנה שימו לב לטעות בהרחקה. דריקס, הכדור בורח לו, ועד אשר הוא מסדר לעצמו מצב נוח, יש כבר חסימה, וגם איציק זוהר לא מצליח להגיע לכדור. שואם. חפש את השחקן הפנוי, וקלינגר מקבל משואם כדור מצוין. קלינגר יכול להגיע למצב של בעיטה, עדיין קלינגר בתוך הרחבה. יש שם דרישה לבעיטת 11 מטרים, אבל קורן קרוב מאוד, והוא מסמן בשתי ידיו. נא להמשיך. עכשיו אין עבירה, ושוב קלינגר מקבל את הכדור במצב טוב, על אחת של זוהר, וזוהר בועט, הכדור פוגע באחד משחקני נתניה. המשחק נמשך עם לחץ של מכבי תל אביב. ברומר משאיר לזוהר. זוהר פנימה, אלבז יוצא, משמיד את הכדור וקרגיל מרחיק. עכשיו זה יבוא מהילל בצד שמאל. הנה הקשתה של הילל, טריקס כמעט ומגיע. ואיציק זוהר ממשיך עכשיו את הלחץ. איזו התקפה של מכבי תל אביב. זוהר, דריקס לא מגיע שוב. הלל, ברומר, אלבז. סוף סוף ההתקפה הזאת נגמרה. מכבי תל אביב שכבה על השער של מכבי נתניה. זה נגמר בסופו של דבר, בבעיטה אל הידיים של השוער אלבז. שוהם, נימני, הדרך אל השער פתוחה. הנה הבעיטה. שנימני לא מעדיף ללכת לבד, ונימני יכול לכבוש עכשיו, אבל הבעיטה חלשה. אבי נימני, הייתה לו הזדמנות להפציץ את השער ברגל שמאל, אבל פתאום הוא משנה כיוון, נכנס בתוך דבוקה של שלושה שחקני מכבי נתניה, ותראו איזה בעיטה הוא משחרר בסופו של דבר. הלו קרוב. איציק זוהר. קובי משען מוציא את זה יפה מאוד, רונן גבאי. שקבירין הולך לקבל את הכדור הזה, יציאה של אוברוב מול שקבירין! עכשיו מצטרף גם ז'אנו, וז'אנו יכול להפקיע, והכדור הולך לעבור לחוצה! מכבי נתניה בפעם הראשונה אחרי 31 דקות, מעזה וכמעט קוטפת את הפירות. שקבירין לא היה זריז מספיק, ז'אנו הצטרף להתקפה כאשר אוברוב מחוץ לשער. תראו את אוברוב, ז'אנה רואה את זה, מקשיט מעל שלח והכדור בעמוד והחוצה. ושוב ז'אנו מקדים את פולוקרוב. מנסה את זה להכניס פנימה עכשיו לפקר, נגיחת של פקר! שקבירין פנימה! 1-0 מכבי נתניה! אנחנו בדקה 37! בלומפילד להוציא 3,000 או 4,000 מאוהדי מכבי תל אביב מתפוצץ עכשיו! מכבי תל אביב שלטה במשחק הזה, לחצה את מכבי נתניה לרחבה שלה, 2-3 התקפות מתפרצות של מכבי נתניה וזה בא! הנה הכניסה של שקבירין עובר את אוברוב והכדור בפנים. ז'אנו המצוין הוא האיש שהקשיט את הכדור. הכניסה הראשונה הייתה של פקר, השנייה של שקבירין והכדור בפנים. האווירה היום בבלומפילד אירופה לכל דבר.
וגרנט מחפש את הפתרון, אבל לגרנט יש ספסל שעליו יושבים אבי כהן, מקנקי, סביליה ומליקה. איציק זוהר, קלינגר, ברומר מנסה להכניס חזרה את קלינגר, הכדור קצת בורח לו, אבל קלינגר שוב במצב טוב. איציק זוהר בא עכשיו, אין שם מכשלה, אין שריקה, הכדור עדיין של מכבי תל אביב בהתקפה. טריקס, הכדור בפנים, אחת אחת, איציק זוהר מפקיע. זה היה צריך לבוא, איציק זוהר הולך אל היציע, הצהוב שלו. אלבז נכנע כאשר חוללה של ארבעה שחקני מכבי תל אביב הייתה מולו, שאלה הייתה מי ינגח, זוהר נגח, הכדור בפנים. קלינגר עם הקשתה, דריקס נמצא שם, נימני שם, זוהר שם, אלבז לא היה שם, הכדור בפנים. הלל ודני קורן מסיים את המחצית הזאת בזמן. 45 דקות ראשונות, יתרון ברור למכבי תל אביב, אבל בתוצאה שוויון אחת. דני קורן שורק, והמחצית השנייה יוצאת לדרך, וכבר אבי נימני מתנפל על הכדור ומנסה לעבור לבד את רפיץ', אבל הוא נחסם. עכשיו רפיץ' מאבד את הכדור. שואם, זוהר, יציאה של אלבז, הוא מאגרף את הכדור, רומר מחזיר את זה, שוב אלבז עודף את הביתה של נימני לחוץ. קרגל מגיע ראשון לכדור הזה, אבל עכשיו נימני פותח את הדרך לברומר, ברומר לאיציק זוהר, איציק זוהר יכול להגיע למצב של ביתה, עכשיו הוא בועט! יפה מאוד, איציק זוהר פינה את הכדור ברגל ימין אל רגל שמאל ומשחרר את הביתה, וזה הולך קרוב מאוד אל העמוד. נשען שוב רונן גבאי, מנסה להריץ עכשיו את ז'אנו, וז'אנו יש לו את שקבירין. לא, יש שם שריקה. מכבי נתניה טוענת שדני קורן היה צריך לתת לה כאן את היתרון, הייתה שם אמנם נגיעת יד, אבל הכדור היה ברגלו של אחד משחקני מכבי נתניה, אבל דני קורן שרק, ביטל את היתרון ושרק לביתה חופשי. זוהר, משען, פקר, סירה לא טובה של משען, וזוהר עכשיו זוכה בכדור. משען הולך אחריו, זוהר מעביר את כדור הרוחב, זה לא מגיע לסביליה, זה מגיע לקלינגר, קלינגר יכול לבעוט לשער, קלינגר נכנס פנימה, יש כדור המשיך מ-11 מטרים! דני קורן שורק לכדור המשיך מ-11 מטרים, הוא טוען שקלינגר הוכשל, בואו ונראה את זה, הנה הפליצה של קלינגר. יש שם כניסה של קובי משען ברגל של קלינגר, ההחלטה צודקת, ומכבי תל אביב תזכה שוב כמו בכל שבת בביתת 11 מטרים, אבל הפעם אין שום ספק שההכשלה הייתה כאן ובתוך הרחבה. האם אלבז יוכל לעצור את הביתה של זוהר כאשר אנחנו בדקה 61 לשוויון אחר? זוהר הולך אל הכדור, אלבז עושה! אלבז, שעצר את מכבי חיפה בשבוע שעבר, מצליח בינתיים לשמור את מכבי נתניה בשוויון. ותראו את הביתה של איציק זוהר, הולך בשוויון נפש של הכדור ובועט כמעט למרכז השער, ואלבז לוקח. אף אחד לא מפריע לפולוקרוב ללכת. עכשיו דראפיץ', פולוקרוב אומר משהו לקורן שעמד שם והפריע לכדור, ודראפיץ' מנסה להיכנס ולקחת את הכדור משלח, יש שריקה.
על זה אוברוב צריך לקבל כרטיס צהוב. אוברוב יוצא מתוך הרחבה שלו ומושך בחולצתו של ז'אנו, ואני לא מבין למה דני קורן אדיש כל כך. תראו מה שקרה כאן, הייתה שריקה, שחקני מכבי נתניה. יש שם בינתיים התכתשויות בין שחקני שתי הקבוצות, אוברוב מעורב שם, גם קובי משען, מספר 11 של מכבי נתניה, וגם ברומר, גם קלינגר, רונן גבאי בתפקיד המפשר שם. דוד לוי, מאמנה של מכבי נתניה, נכנס פנימה. הכוון מנסה להוציא אותו החוצה. אוברוב יצא מהעניין הזה נקי לגמרי. הנה, שימו לב, אוברוב ניגש לז'אנו, מושך אותו בחולצה, וכל מה שדני קורן שעומד מטר משם עושה, שורק, מרגיע את הרוחות. אין לאוברוב מה לחפש מחוץ לרחבה, ואסור לו גם לשוח בחולצתו של השחקן היריב. אוברוב היה צריך לקבל כרטיס צהוב, והוא יצא נקי מן התקרית הזאת. איזה מתח כאן בבלומפילד. עשר, מספר 10 זוהר, הלל, נימני. נימני מול דראפיץ'. מגיעה של דראפיץ' והכדור הולך לקרן. זוהר עם הקרן. צפוף שם מאוד, הכדור פנימה! 2-1 למכבי תל אביב! נימני! מכבי תל אביב כובשת דקה אחת לפני הסיום, כאשר האוהדים כבר על המגרש. מכבי תל אביב כובשת שער שמעלה אותה למקום הראשון. זוהר עם הקרן, ונימני עם הנגיחה פנימה. אי אפשר לעצור כדור כזה. יופי של הקשתה של זוהר ונגיחה מצוינת של נימני, ומכבי תל אביב משיגה ככל הנראה את שלוש הנקודות שהייתה זקוקה להם. איזה משחק דרמטי, ממש בדקה האחרונה. עכשיו שוהם, זוהר, ושריקה של דני כהן. איזה ניצחון חשוב למכבי תל אביב אחרי ההפסד בשבוע שעבר לצפורים חולון. מכבי תל אביב מנצחת בציפורניים את מכבי נתניה. במשחק השני באצטדיון בלומפילד ניצחה